אל תהיי קמצנית במילים, זה לא עולה כסף. הלו, גבר, פחדן שכמוך, אתה גבר, אתה פחדן להגיד מילה טובה. אתה פחדן להחמיא, רבותיי, להחמיא זה דלק. ילד שבא לבית הכנסת, מחכה שאבא יגיד לו כמה יפה התפללת. לפעמים אני שוכח, הבן שלי ישראל בא אליי, אבל איך התפללתי? אני אומר לעצמי, איזה פשיעה זה היה, למה הייתי צריך לחכות לזה? בואי נא, איך שכחתי להגיד לך, אתה לא מבין איך התפללת. איך הוא התפלל? חצי תפילה הוא ברח החוצה. אבל אני חייב עכשיו לבלבל את המוח. אתה לא מבין, אתה התפללת, ישראל מלאכים ירדו לשמוע אותך. באמת אהבה. כן, מה זה, לא יודע איזה מלאכים, אבל מלאכים היו פה. מה אני אגיד לכם, זה חבל שלפעמים אנחנו צריכים לגרום לשני למצוץ מאיתנו, אתם יודעים, לפעמים השני מנסה למצוץ מאיתנו מחמאה, הוא לא יודע איך עושים את זה, אז הוא בדרך כלל, ואתה קולט את זה, ועכשיו זה כבר נהיה לך לא נעים להחמיא, כי זה נראה מעושה, ואז אתה מפחד. בואו נקדים רפואה נמקה, למה אתה צריך לחכות לזה? למה צריך לחכות לזה? אבל אתה, הטיפ הכי גדול בעולם לזיגות טובה, זה קודם כל כמו שאמרתי. דבר ראשון, אמון מלא. אני לא שחופרת. איפה היית? למה באת? הלכת לאמא שלך? למה הלכת לאמא שלך? למה לא את כל מיני? גברת, זה לא ייתן לך אהבה. א', ב', מי שיחנוק את השני וינסה לקחת אותו בכוח אליו, וקבל תוצאה הפוכה, הוא יתרחק. אני אובססיבי אליך. אתה רק שלי, אל תדבר עם אף אחד. אני אשנא אותך. אני אשנא אותך. אני אובססיבית אליך. אני אובססיבי אלייך, אל תדבר עם אף אחד, היא תשנא אותך. תכניס את זה לראש שלך עמוק, עדק היטב, היטב עדק. אנשים עובדים חופש, שחרור. תאמין בי? עכשיו אני אוהב אותך. אל תבלבל לי את המוח. אדם לא אוהב לחץ. רבותיי, תשאל, כל אחד ישאל את עצמו, את אוהבת לחץ? אתה אוהב לחץ? רוצה שיעשו לך את זה? מן דסן אלך, רבותיי, אני אומר לכם, אחד הכללים הכי גדולים בעולם לחיות טוב, תסתכל תמיד. איך אתה היית מגיב לכזה דבר? עכשיו, אם זה ככה, למה שאני אעשה את זה לאחר? אם היית מגיב לזה טוב, וזה נראה לך טוב, תעשה את זה גם לשני. אם לא, ואהבת לרעך כמוך בדיוק. זה כלל גדול בתורה. זאת אומרת, זה כלל של כל התורה, של זוגיות, של חינוך ילדים, של לימוד תורה, של חברותא בישיבה, של עובד מעביד. איפה שלא תסתכל, זה מתחיל שם ונגמר שם. כלל, אתם יודעים מה זה כלל? יש כלל, והשאר זה פרטים. זאת אומרת, זה כלל, אתם יודעים מה זה כלל? אומר רבי מלובאג', זה הכלל של כל התורה כולה, זה כלל, השאר זה רק פרטים. הכלל הוא ואהבת לרעך כמוך. אם נחיה ככה, מה יהיה? יגדלו לנו ורדים על הקירות בבית במקום עובש.